ביום ראשון האחרון הייתי בשיעור במושב אליכין. בנסיעה הלוך לשיעור התקשר אליי אחד הבחורים שאני עושה להם שיעורי תורה בתל אביב לפעמים. ואמר לי, הרב, איך אתה אומר בשיעור, אני חושב שכבר שמעתי הכל, עד שמגיע המעשה הבא. אני מבטיח לך שאחרי מה שאתה תשמע עכשיו, אתה לא תאמין למשמע אוזניך. אמרתי לו, מה קרה? אומר לי, עדיף שבעל המעשה יספר לך את זה בעצמו. עונה מישהו בטלפון, הוא אומר, שלום, שלום, אני אומר לו. ואז הוא אומר לי, אני רוצה לספר לך משהו שחשוב מאוד מאוד שאתה תשמע אותו. אמרתי לו, מה קרה? הוא אומר לי, אני אגיד לך כמה מילים על עצמי. שמאל רדיקלי זה דבר שאצלי בנפש ובנשמה. אני מעל הדבר הזה שקוראים לו שמאלני. אני שמאלני מובהק. בהפגנות, איך אתם אומרים אצלכם? אני הייתי מהעשרה הראשונים במניין. איפה שאתה רוצה, מתי שאתה רוצה. בדברים הכי קשים שהוא אמר לי בשיחה הזאת שהוא היה עושה, הוא אמר לי, אתה יודע איזה סוג של חיילים הכי הייתי אוהב? אמרתי לו, מי? הוא אומר לי, הייתי אוהב חיילי מג"ב, במרכאות, כן? הם היו עושים לנו את המוות בהפגנות, והיינו עושים להם את המוות בחזרה. די לכיבוש, די לקידוש, מה שאתה רוצה עשינו. אפילו יש לנו אברך בבניין שהזכיר בקומה הראשונה, שבמקום בוקר טוב בבוקר הייתי אומר לו, די לקידוש. די לקידוש. הייתי מציס אותו, והוא אמר לי בוקר טוב, בחיוך. היינו עושים לבעל הדירה שהזכיר לו את המוות, שיעיף אותה מפה. כי לא רצינו שיהיה דבר כזה דת בתוך הבניין שלנו, או משהו שקרוב לזה. אני דור שני בארץ לניצולי שואה, הרב. ומה שאני עברתי בשביעי באוקטובר הזה למניינם, אני רוצה שאתה תשמע. אני כמו כל עם ישראל התעוררתי ב6:30 בבוקר לאזעקות, לצבע אדום, הייתי בטוח שזה טעות. אבל שקמתי כבר הבנתי שזה לא טעות, ובאמת יורים עלינו, ששמעתי את כל עדי הפיצוצים. אמרות בטלוויזיה לא איחרו לבוא. ממש תוך כמה דקות התריעו על צבע אדום. אבל אני נזכרתי שהבן שלי נמצא במסיבה ברעים. התקשרתי אליו, הוא לא ענה לי. התקשרתי אליו שוב, הוא לא עונה לי. והמנוי זמין, הרב. ואני מתקשר והוא לא עונה. וכל דקה חולפת לי כמו שעה. ואני מתקשר והוא לא עונה. עד שבחלוף הזמן, בסביבות 7:45 בבוקר, הוא מתקשר אל היום. אבא, אבא, יורים אלינו ואני שומע את הכדורים סביבו שורקים. אין לי הקלטה, הייתי שולח לך את זה. אם היית שומע את השיחה הזאת, אני מבטיח לך שלא היית ישן טוב בלילה. יש לך ילדים, נכון? אמרתי לו, נכון. אמר לי, שאתה שומע שהבן שלך יחידך תחת מתקפה של מחבלים צוררים, אתה לא יודע מה אתה עושה. אתה לא יודע איפה לגבור את עצמך. זו הייתה שיחה של 52 שניות, הרב. ואז השיחה נותקה, לפני שהבנתי בכלל איפה הוא נמצא. שמעתי שהוא בוכה, ושמעתי שהוא מבועל. כשניסיתי לחזור אליו, לא היה מענה. אני מנסה להתקשר אליו במשך חצי שעה לפחות, והוא לא עונה לי. ואני מתקשר, והוא לא עונה לי. ואחרי שעתיים, בחלוף הזמן, המנוי כבר לא זמין יותר. ואז נזכרתי בסבא שלי, זכרונו לברכה, שהוא אמר לי שהם היו בשואה הארורה. הוא היה יוצא לפעמים לחצר, והוא מסתכל לשמיים, והוא אומר, הקדוש ברוך הוא, תעשה שזה כבר ייגמר. וזה הדבר היחידי שהיה לי בראש. יצאתי החוצה, לגינה שלנו למטה, והסתכלתי לשמיים, שאני לא מאמין בשום דבר, הרב. בכלום. אני לא רחוק מהדת. אנחנו משפחה. שאני לא רוצה להגיד לכם איזה מילים הוא אמר לי. הסתכלתי לשמיים ובמשך כמה שעות טובות דיברתי עם הקדוש ברוך הוא. שיציל לי את הילד, שיעזור לי, שייתן לי שביב של תקווה. אני מנסה להתקשר אליו והמנוי עוד פעם לא זמין. ואני מנסה להתקשר אליו והמנוי לא זמין. בשעה 3:30 בצהריים אני מקבל טלפון ממספר חסוי. ומתקשרים אליי להגיע לתחנת משטרת כפר סבא. ואז הגעתי לשם, הזדהיתי, אמרתי שאני זה פלוני ש... ביקשתם שהוא יגיע, נכנסתי לאחד מחדרי החקירות וראיתי שם שעומדים לא פחות ולא יותר הרב שני חיילי מג"ב וראיתי שמאחוריהם יושב הבן שלי על כיסא. ישבתי על הרצפה והתחלתי לבכות והם באו והרימו אותי. לא ידעתי את מי לחבק קודם, את החיילים או את הבן שלי. כשחיבקתי את הבן שלי, הוא לחש לי באוזן, אבא, הם הצילו אותי. אבא, שני החיילי מג"ב האלה הצילו לי את החיים. הם פשוט הוציאו אותי מהמסיבה ברכב הפרטי שלהם, ונסענו עד לפה, אחרי שהתחבנו כמה שעות בשיחים. הוא אומר לי, אתה מבין הרב מה קרה לי? ברגע אחד
השתנה אצלי כל התודעה בראש. מאחד שלא יכול לראות חיילים. הבנתי מי אלה החיילים שלנו, וכמה הייתי כפוי טובה אליהם, וכמה לא רציתי. ובסוף הצילו לי את הילד. אומר לי, אני מוכן לעשות משהו אפילו. אל תגיד לי שבת, אל תגיד לי תפילין, אל תגיד לי כלום. תגיד לי מה אני יכול לעשות כדי שהמצב הזה ישתנה. אמרתי לו, פשוט מאוד. כל מה שעד היום היית נגד, תתחיל להיות בעד. כל מה שעד היום רדפת, תתחיל לרדוף לטובה. כל מה שעד היום שנאת, תתחיל לאהוב. תתחיל לעשות הפוך ממה שעשית עד היום. אומר לי הרב, הקמתי 3 עמותות נגד צה"ל. אמרתי לו, עכשיו תקים 30 עמותות בעד צה"ל. עם ישראל מתאחד. עם ישראל עכשיו בשעות, זה תאווה לעיניים לראות אותו. אוהב. והתאחדנו. ואנחנו בדרך להיות מאוחדים הרבה יותר, בעזרת השם.